האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. האזנה מודרכת. היום בהאזנה מודרכת, השיר שאנחנו נחקור, מצד אחד הקלאסיקה הכי גדולה של ג'וי דיוויז'ן, מצד שני שיר שמעולם לא נכלל באף אחד מהאלבומים באופן רשמי. אני מדבר כמובן על הלהיט שלהם, Love Will Tear Us Apart. אז טיפה נדבר על ג'וי דיוויז'ן, ארבעה חברים מאזור מנצ'סטר, אנגליה, איאן קרטיס הסולן וכותב השירים העיקרי, ברנרד סמנר בגיטרה ובסינטי, בקלידים, פיטר הוק על הבאס, סטיבן מוריס בתופים. התחילו לנגן ביחד בשנת 76, יולי 76 ספציפית, בערב מאוד היסטורי ואיקוני בהיסטוריה המוזיקלית של מנצ'סטר. פיטר הוק וברנרד סמנר, הבסיסט והגיטריסט, הולכים ביחד להופעה הראשונה של הסקס פיסטולס אי פעם במנצ'סטר. הופעה ששינתה את ההיסטוריה של המוזיקה הבריטית, כי מההופעה הזאת יצאו לפחות 20 להקות שאנחנו יודעים עליהם אחר כך. בוא נשמע את פיטר הוק מספר על זה בעצמו. So there really was a feeling that the aliens had landed. The Sex Pistols came out and their attitude and the noise, which was horrendous. On that night, you felt like you were party to something unique. Something revolutionary. And Bernard and I formed a group on the spot and we walked out as musicians. האלבום הראשון שלהם יוצא שלוש שנים אחר כך, שנת 79, Unknown Pleasures. האלבום האיקוני הוא מהטישרטים שאתם מכירים, עם האיור היפה הזה שלה, כמו גלי קול שיוצאים כמו רכס הרים כזה. יצא ומיד היה סנסציה בפרינג' הבריטי, בשוליים הבריטים. בוא נאמר שאם הפיסטולס היו השוליים של המיינסטרים, אז הם היו השוליים של הקבוצה שאהבה את הסקס פיסטולס. יותר גותי כזה, יותר כבד, יותר מאוהר, פחות ילדותי. אז באותה שנה, שנת 79, עוד לפני שיוצא אלבום הבכורה, הם מופיעים עם גרסה ראשונה לשיר Love Will Tear Us Apart ב-BBC Radio 1, שגלגלצ ימין הנגזרת הישראלית שלו. והם מופיעים שם אצל ג'ון פיל, שאם תרצו, קוטנר הוא הג'ון פיל הישראלי. משדרן כזה שבמשך 40 שנה גילה לבריטים את המוזיקה האלטרנטיבית וחשף המון המון להקות. אז בואו תשמעו את הגרסה מהתוכנית שלו, הגרסה הראשונה והראשונית של השיר הזה. אז אם כבר דיברנו על הסקס פיסטולס קודם, תראו כמה כאן האווירה של הפאנק היא טעונה בשיר, בבאס, בתופים. תקשיבו למעברי תופים האלה. אז באולפן של פינק פלויד, לא פחות, הם מקליטים את השיר הזה בפעם הראשונה. עכשיו כבר מאלבום הבכורה הם עובדים יחד עם מרטין הנט שמפיק את האלבום, ועם מנהל הלייבל טוני ווילסון. עכשיו, יש גרסה ראשונית לשיר הזה, יש מיקס ראשוני לשיר הזה, והם לא מרוצים. הוא לא נשמע להם מספיק אנרגטי, בשונה ממה שאנחנו שומעים עכשיו, כמו שאנחנו מכירים שבעצם הייתה הגרסה הראשונה של השיר הזה, ואיך שהם היו מופיעים איתו בלייב. בואו נשמע את ברנרד מספר לנו על הקטע הזה של איך מרטין המפיק גרם למתופף להגיע לסאונד טופים שהם רצו. Get Steve, I need Steve now to finish this track. And he was just being arse, you know, so Rob phones Steve. Steve drives all the way across London, arrives at the studio, and Martin goes, right, back in. He said, I want you to double track the snare drum. And you never double track a snare drum. Steve was just so annoyed, and he just whacked the hell out of that bloody snare drum. אז מה הוא מספר? הוא מספר שהוא קרא למתופף לבוא חזרה לאולפן, ולהקליט עוד שכבה של התופים מעל. עכשיו, לא עושים דבר כזה, אף פעם הוא עשה את זה סתם כדי להצבן אותו, והטייקה הוא שלו היה הטייקה האגרסיבי יותר, שבסופו של דבר נכנס להקלטות. אז זה בגרסת התופים, בואו נשמע עכשיו גם את השירה, ואת הגיטר הבאס המאוד איקונית של השיר הזה ביחד, ולאט לאט ננקה ונשיר את איאן לבדו. Love will tear us apart again. Love will tear us apart
again. אז מצד אחד הסאונד הפייז הזה של כאילו לא לגמרי נשמע טוב ומדויק מרמה טכנית בכוונה, ומצד שני השירה הסינטרית הזאת היא לא במקרה. טוני ווילסון, מנהל הלייבל שסיפרנו עליו קודם, נתן לאיאן קרטיס לשמוע סינטרה לקראת, כדי לנסות לחשוף בו עוד איזה רובד נוסף כזה, אם תרצו. עכשיו, אם כבר על רובדים אנחנו מדברים, נושא שיחזור הרבה בפינה ובכלל, מוטיב רלוונטי מאוד לג'וי דיוויז'ן, הנושא של המורכבות, בייחוד בדמות של איאן עצמו, בואו נשמע את פיטר הוק, הבסיס, מספר לנו על המעבר מהאלבום הראשון לאלבום השני, ועל הדברים שהתווספו ללהקה בעצם. On unknown pleasures, it was just us. But now you had Anik, you also had Ian's illness that you were working around. And it was a difficult thing. The guy wanted success and he hid it. You know, he managed to hide it well enough from his parents, from the doctors that he was being treated by. הוא מספר לנו על האילנס, אז האילנס שהוא מדבר עליו, המחלה, נוסף על האישיות המורכבת שלו והמצב הנפשי המעניין שהיה נמצא בו איאן קרטיס, שהיה בסך הכל ילד צעיר נורא, בן 19 היה כשהתחתן עם אשתו הראשונה שהיא הייתה רק בת 18. הוא גם סבל ממחלות שונות, הוא היה אפילפטי, הוא סבל מדיכאון קליני, ולכולם סביבו לקח הרבה מאוד זמן להבין את המורכבות הזאת ולהבין שמדובר כאן באיזה משהו שהוא מסוכן, שצריך להדליק אצלם נורה אדומה ולא רק מוסיף להילה המסתורית של הסולן שלהם. בואו נשמע באופן מפתיע את בונו, לא פחות ולא יותר, מ-U2, שנכח בזמן העבודה ל-Love Will Tear Us Apart, מספר לנו על החוויה שלו עם איאן קרטיס. We were in the studios with them when they recorded their single Love Will Tear Us Apart, and talking to Ian Curtis is a strange experience. There was like two people inside of him. He talked very, very well-mannered and very polite. When he got behind the microphone, he really surged forth. It was another, you know, another energy. It seemed like he was just two people. And, you know, Love Will Tear Us Apart. It was like that record was released. It was like as if there were the personalities separate. There they were, torn apart. אז באמת איש קרוע, איש מאוד מורכב היה איאן קרטיס, כמו שסיפרנו ממש עכשיו, בגיל 19 בסך הכל הוא התחתן עם דברה וודוורף, אשתו, היא הייתה בת 18, 4 שנים אחר כך, אפריל שנת 79, ממש במקביל ליציאת האלבום הראשון, נולדת הבת שלהם, נטלי. כמה חודשים אחר כך, הוא מכיר את אניק המאהבת שלו, עיתונאית בלגית, שמראיינת אותו אחרי הופעה שלהם בבריסל. ורק כמה חודשים אחרי זה, בתחילת שנת 80, דברה מבקשת להתגרש, הוא מלא ברגשות אשמה. נוסף עם המחלה שהולכת ומחמירה, גם זאת הפיזית ובטח שזאת הנפשית. ב-18 במאי 1980, בנארד מקבל שיחת טלפון מאוד עצובה. After the weekend, we were supposed to be on a tour of the States, and the phone rings, and it's Rob, my manager, and I've got some bad news. And he said, Ian's committed suicide. And Ian had already tried to commit suicide 3 weeks or something before. I said, what, he's tried again? He said, no, he has. Okay. It's difficult to talk about it, you know, that's all I can say. It's just, I've not spoken about it for a long time, and it's pretty difficult. You know, suicide of a very close friend, family member, always leaves you with the guilt. People that are left behind are the ones that suffer. אז הסיפור הזה באמת, הוא נורא קצר. זה מדהים לחשוב על זה שבסך הכל שנה וחצי עברו מהרגע שיצא האלבום הראשון ועד שהוא מת. בגיל 23 בלבד, 18 במאי 1980, הוא תלה את עצמו. על המצבה שלו נכתב Love Will Tear Us Apart. חודש אחרי השיר הזה יוצא, בזמן אמת לא מצליח, מגיע רק למקום ה-13 במצעד הבריטי, אבל עם השנים הופך ללהיט הכי גדול של כנראה הלהקה שמסמלת יותר מהכל את התקופה הזאת ואת הז'אנר הזה, את הפוסט-פאנק. אז זה הסיפור של ג'וי דיוויז'ן, וזה הסיפור של Love Will Tear Us Apart.